חודש לשריקת הפתיחה של ליגת העל, ואנחנו עם שבת של גביע הטוטו, המחזור השני של הבית הדרומי, ועם הפועל ירושלים שנאלצת לארח באשדוד את העולה החדשה והמסקרנת, הפועל פתח תקווה. הקבוצה של זיו אריה מציגה לנו העונה הקבוצה במתכונת זולה וצעירה יותר. הפועל פתח תקווה מנגד חולמת שאחרי החוויה הכושלת מלפני שנתיים, הפעם מועדון הפאר יצליח לתקוע יתד בבמה המרכזית של הכדורגל שלנו. גביע הטוטו, מחזור שני, הפועל ירושלים מארחת את הפועל פתח תקווה. אנחנו מתחילים. השנייה במועדון, שפראו נלחץ על ידי נידם, ועכשיו אמיאן לוקח את הכדור, זה מצב מצוין להפועל פתח תקווה, וזהו שביט מזל שנבלם אצל נדב זמיר. 4 דקות מהפתיחה, מצב מצוין להפועל פתח תקווה, עיבוד הכדור של שפראו, אם תרצו החילוץ של נידם, ואמיאן מוצא את שביט מזל שהיה צריך לעשות יותר. שפראו עם הפנים קדימה נותן את זה הצידה לבאיה, שהולך על בעיטה למרכז השער לידיים של קץ. מקבל בחזרה מצוין מאמיין, הנה דוד, מה עושה? מעביר רוחב אדיר! איזה פספוס של טאבי, כדור רוחב מבריק של רועי דוד, גם השוער לא היה בשער, וטאבי פשוט עם החמצה בלתי נתפסת. זה שם את הדריבל שלו. נצרף עכשיו את בדש שמעביר לרגל שמאל, מקפיץ, והנה שער היתרון של הפועל ירושלים, וזהו רגע מרגש מאוד. תזכרו את השם ותזכרו מתי נתקלתם בו לראשונה, בגיל 16.5, שער בכורה בבוגרים, ישראל דפה, נעים מאוד. וואו, שער, הוא נתן לו כדור על מגש של כסף לגמרי. בדש, אתה יודע, עשה השתחרר דווקא בצד שמאל, שהוא הרבה אוהב לעשות את זה דווקא ברגלים, נכון, מצד שני, מצד ימין עם רגל שמאל. ניסה למצוא את מדמון ולא דייק, ועכשיו טאבי, מאיר מיכיימוביץ' וטאבי דוהר קדימה, שני שחקנים איתו, טאבי בתוך הרחבה, עדיין טאבי שהולך לבד, זמיר מצליח לעצור אותו. רוסלן טאבי ללא ספק, יחד עם רועי דוד, אבל בטח השחקן הכי מעניין בהפועל פתח תקווה. רוטמן שולח את דוד בכדור טוב, דוד מול השוער, ודוד שוב נבלם אצל זמיר, זה מגיע לעדני שבועט החוצה. גם הפעם זמיר הוציא שער. כן, צו מצוין נוסף. ראית את דוד, ראית שיש לו גם מהירות לילד. שולח את אגבדיש שמנסה להוציא רוחב, זה כמעט הופך לבעיטה לשער. אבל קרן, הפתעה. כן, הוא לא כיוון לבעוט לשער. אגבדיש שולח עכשיו את איבי קדימה, על מגור בצד השני פנוי, איבי הולך לבד, איבי כל הדרך, ואיבי נבלם. אתה יודע מה? אצל עומר קץ, ועל מגור משתגע איך איבי לא מסר לו, ואיך בכלל הכדור הזה לא נכנס. 1-0 הפועל ירושלים.